היום באמת הקשר בין הנושא לפרשה הוא הדוק, כן. כתוב בפרשה שלנו, ורשתם את הארץ, ישבתם בה כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. וזה אתם ודאי יודעים, גם למדנו על זה, שיש מצוות עשה מן התורה, לפי הרמב"ן, לכבוש את הארץ. עכשיו הנושא שאנחנו הולכים לדבר היום, הוא הנושא של השטחים. האם יש מקום כדי להגיע להסכמים, לשלום, לוותר על חלק מהשטחים שאיכן שגרים הערבים, או שיש בזה איסור מוחלט? מה אתם אומרים תלמידי אחד אליהו? אין קשר בין שלום לשטחים. אתה כבר פוליטיקאי, כן? אתה אומר שזה בכלל לא יביא שלום, כן. יפה. אז זה ודאי, אבל זה תשובה פוליטית. זה לא תשובה הלכתית. על פי ההלכה, נגיד שאפשר להגיע להסכמים כאלה או אחרים, האם כדאי או לא, מותר או אסור. צריך להוריש את הארץ, אפשר להחזיר אותה, כאילו זה לעשות הפוך מירושת הארץ. יפה. אז אתה אומר, אתה עובר על האיסור ליישב את הארץ. עכשיו, לפני הסכם אוסלו, יצא הרב עובדיה יוסף בתשובה מאוד מפורסמת בעיתון, אחד העיתונים של אגודת ישראל, הוא יצא באמירה מאוד ברורה, ואנחנו נראה את הטעמים שלו, שיש מקום להתיר את הדבר הזה כדי שנוכל לחיות משום כללים של פיקוח נפש. אבא שלי זצ"ל בזמנו יצא גם בעמוד, במאמר גדול, מנומק, בעיתון של הצופה, עיתון של המזרחי שהיה אז, אני לא חושב שהוא קיים היום. היינו יכולים ללמוד את התשובה של הרב עובדיה ואת התשובה של אבא שלי, אני לא אעשה את זה היום. היה כדי, אני אביא פה, זה מובא פה בקיצור, אני אביא פה את נקודה אחת מהדברים שלו. הנקודה שלו הייתה שבשום פנים ואופן אסור לנו לוותר על ארץ ישראל, על שום שעל שלו. עכשיו, אני רוצה להסביר שבאמת, אף על פי שיכלורה, יש פה שתי דעות הפוכות לגמרי, כן, שאין פה מחלוקת. איך אפשר להגיד שאין מחלוקת? כשהייתה מחלוקת מאוד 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 גדולה, עד היום יש מחלוקת מאוד מאוד גדולה, מדבר מבחינה הלכתית, אני באמת חושב שאין מחלוקת, כי לא מדברים באותה נקודה. אבל קודם כל, נלך לראות את דברי הרמב"ן, שהוא המקור לעניין הזה של אף שעל. זה הביטוי, אף שעל, לא לוותר על שום דבר, שום ריתור, שום כלום. סנטימטר. מה? סנטימטר. ארץ ישראל היא שלנו, ניתנה על ידי הקדוש ברוך הוא, אסור לנו לוותר על כלום. איפה כתוב? זה כתוב ברמב"ן. האם זה כתוב ברמב"ן? אם זה כתוב במקומות אחרים, אנחנו נראה איפה זה כתוב. זה לא כל כך כתוב בהרבה מקומות, אבל יש לנו את הפסוק הזה שאתה אמרת, הפרשה שלנו, וורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. מצווה רביעית, שנסתבינו לרשת את הארץ, שנתן האל יתברך ויתעלה לאבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות, או לשממה. זהו. ואז אולי לא נעזבה, אולי זה בגדול, הולכים אחרי הרוב, לא. אז הוא אומר, מביא אחר כך את הפסוק, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו נכפה כזה עניין ממצאו מקומות אחרים, וכולי, הוא פרט אותה להם במצווה זו, כולה בגבוליה ומצעריה, כמו שאמרו, בואו הר אמורי, ולכל שכינה בערבה, בהר בשפלה ובנגב וביום, שלא יניחו מבין המקום. נכון? אף שעל, זה כתוב ברמב"ן. יפה. עכשיו, ניסחה נכנסו לארץ ישראל, אני רוצה לספר להם משהו שהוא תמה לי מאוד.
בהחלט ביהושע, סוף יהושע, בתחילת מסכת פרק משופטים, אנחנו ויעל מלאך השם מן הגלגל אל הבוכים. ויום מעלה אתכם ממצרים, אביא אתכם אל הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם. ואומר לו, הפר בריתי איתכם לעולם, ככה הקדוש ברוך הוא הבטיח. ואתם לא תכרתו ברית ליושבי הארץ הזאת. זבוכן תתוצון, ולא שמעתם לקולי, מה זאת עשיתם? גם אמרתי, לא אגריש אותם מפניכם, ולכם לצידין, ולהם יהיו לכם למוקש. אין? אתם לא עשיתם מה שהיה לכם מותר לעשות? מאוחר מדי, זהו, תמיד יהיה לכם בכל מיני שמות. פלישתים, פלסטינאים, זה לא השתנה. השמות, לא, בין, מה היה, מי העיק לישראל בזמן, בזמן שאול, בזמן דוד, מי העיק לישראל? פלישתים. מי זה פלישתים? פלסטינאים, נכון? זהו, זו העובדה. איך קראו לארץ בזמן החורבן? פלסטינה. כן? הם מעיקים לנו מאז ומעולם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם יודעים למה? לא כבשתם את הכל. השארתם להם דברים. יפה? יפה. לכן פה אנחנו רואים עוד פעם אבשל. נכון? אחר כך במלכים, א', שלמה המלך, הוא נותן תרומה לחירה מלך צור. איזה נתנה הוא נותן לו? ערים, 30 ערים בגליל, מה? לא, לא. ויהי מקצה 20 שנה שבין השלמה את שני הבתים, את בית השם ואת בית המלך. חירה מלך צור ניסה את שלמה בעצי הרזים, בעצי ברושים, בזהב, לכל חפצו. היה קשרי ידידות בין מלך צור. בין מלך צור לשלמה המלך. אז ייתן המלך שלמה לחירם עשכים עיר בארץ הגליל. וואי וואי וואי. וואי וואי וואי, מה היו עושים, מה היו עושים לו? בזמננו, נכון? היו ממש, היו עושים הפגנות, היו סתדים לרוג אותו. אז מה אומר הרלבג? הרלבג היה קשה לו הסיפור הזה, איך עשה דבר כזה? אז אז ייתן המלך שלמה לחירם עשכים עיר בארץ הגליל, תראו, כבר נזכר בספר דברי הימים, כי חירם נתן גם כן לשלמה עיירות, הושיב בהם בית בני ישראל. ראו להיות כן, כי לא ייתכן למלך למעט ארץ ישראל. היו, שמעתם, החלפת שטחים, מה? החלפת אדמות, שמעתם על הרעיון הזה? כן, החלפת אדמות. תנו לנו את היישובים שהיהודים גרים, ניתן להם כמה חלקים בנגב, נכון? יש הצעות כאלה במדינת ישראל, יש הצעות כאלה. מי התחיל? לפי הרלב"ג, שלמה המלך התחיל. אברבנאל מאוד קשה לו הסיפור הזה, אף על פי שחיו בגלות והכל, אבל עם כל זה היה קשה. מנוע נתן שלמה לחירם עשכים עיר בארץ הגליל. הוא לא מקבל את הפירוש של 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 הרלב"ג, והוא אומר שהפירוש האמיתי שהוא לא באמת נתן. נתן לו ערים שהם יחסית לא משהו. כן, סוף סוף, זה ארץ ישראל, נכון? לחשב, אני אומר, עכשיו אני, ששלמה נתן באמצע הטקסט הזה, נתן לחירם בכל שנה ושנה, כמו שנזכר למעלה, חיטים ושמן, כמודריו למאכל ביתו, ואחרי שקלה את כל מלאכתו, ראה לתת לחירם עיירות מארץ הגליל. לא שהשתבדו עיירות ההם לחירם, ולא שיעדון עליהם והשתבדו בם ישראל הדרים בם אל מלך צור. כי שלמה בזה עובר על מצוות התורה. ולעניין המתנה שבאותה עיירות יקבה בכל שנה ושנה החיטים והשמן. בקיצור, אומר על אברבנאל, הוא לא נתן. אין זה ככה, אנחנו אוהבים בהלכה לעשות דברים כאלה. מה זה, מקור הכנסה כדי לשלם לו את זה? מקור הכנסה. מקור הכנסה. בסדר. הכשיר, נכון? אברבנאל הכשיר את שלמה המלך. זה מעניין. רלב"ג זה ראשון, אברבנאל זה ראשון. זה מעניין שבגמרא לא שאלו על זה. איך עשה דבר כזה? חיכו לאברבנאל שייתן תשובה להגיד שבאמת הוא לא נתן.
כי בפסוק זה לא כתוב ככה, נתן, כתוב שהוא נתן, נכון? בפסוק, איך כתוב? כן? כתוב, אז ייתן המלך שלמה דחירם עשכים עיר בארץ הגליל. ככה כתוב, נתן. לא, כן. מעניין. עכשיו נמשיך כל ספר שופטים, כל ספר שמואל, כל ספר מלאכים, מלאכים א' ומלאכים ב'. לא, אתם מכירים את הסיפורים, כל הזמן היו שם המונים מואבים ופלישתים. כן? האם שאול או דוד או שלמה ברוב תפארתו ניסה לחסל את כולם? לא. והאם צעקו עליהם על זה? האם יש לנו מדרשים שאומרים, איך, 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 איך? כן? רק פעם אחת ובוכים שהיו צריך. בזמן שלמה, מה היה היחסים הזה עם הגויים האלה? מה? הם עובדים עבודה זרה כששלמה היה והאם פה גויים בארץ. מה? מה היו היחסים איתם? היו יחסים, תמיד, היו מלחמות. לא היו עובדי עבודה זרה, היו משלמים מס, לא משלמים מס. זה תלוי התקופות. לפעמים, לפעמים תקופות שאנחנו שילמנו להם מס. והיה תקופות, כן? והיה תקופות שהם שילמו לנו מס. זה היה בזמן שלמה, היה די חזק. לא היה צריך להרוג את כולם, לא? לא. למה? למה? כי זה ארץ ישראל. כן, הם לא היו. לא, היו עבדי עבודה זרה כולם. מאיפה גר תושב? פלישתים, מועדגון. פלישתים, מואבים, המונים, כל הזמן מלחמות. זה מאוד מעניין הנקודה הזאת. מתי התעורר העניין של אבשל? עכשיו שאנחנו חזרנו לארץ. המאוד מעניין, אתה לא תראה בגמרא, בשום מקום בגמרא. אני מדרשים לא יכול לדעת, כי אני לא מכיר את כולם, כן? אבל בגמרא, ואם היה, כבר היו מביאים אותם. שבאמת, החטא הגדול של עם ישראל, שלא ישליט את כוחו על כל הארץ כולו. יש ביקורת על דוד המלך, שכבש את סוריה, לפני שכבש את כל הארץ. כן? כי, אבל זה הכל. קודם הארץ, לפני שאתה עושה חוץ לארץ. זה כל מה שאנחנו רואים. זה מאוד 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 מעניין. עכשיו, עשיתי לכם כבר פעם שיעור על רמב״ם, מים, הוא סובר רמב״ם שאת הארץ. אז ודאי שהרמב״ם סובר שצריך לשבת את הארץ, לגור בארץ, זה ברור כשמש. וכל הרוצה להגיד אחרת הוא חוטא על האמת. הרמב״ם אומר את זה לצורה מפורשת בפרק מלאכים, בפרק ה', לעולם ידעו אדם בארץ ישראל. בוודאי שהוא לא חושב אחרת. כן, אז למה יש תמיד שאלה, למה הרמב״ם לא מנע את זה כמצווה? הרבה תירוצים ניתנו. כן? אני חושב שהתירוץ הכי הטוב, הטוב של אבא זצ"ל, כי זה לא, זה משהו שקודם המצוות. זה כמו שאין מצווה שצריך לאכול ושצריך לשתות. כי צריך להיות במדינה שלך, כן? אבל בזה אין שימת הדגש על אף שעל, כן? אתה לא רואה ברמב״ם בשום מקום שכותב, נדאג שנחזיר לארץ ונדאג שלא יהיה שום הבלעה שיש שם גויים עם עצמאות. זה מאוד מעניין. זה נקודה מאוד מעניינת, שאנחנו צריכים לחשוב עליה. אני יש לי הסבר אחר בשביל הרמב״ם. אני אומר שהרמב״ם, הוא כתב מלחמת נגד שבעת עממים, ואחר כך הוא מלחמת הגנה. אני מסביר שברגע שכיבוש הארץ, נעשה פעם אחת, אתה כובש, אחר כך זה שלך. אחר כך כל מי שנמצא בבית שלך, הוא מצר. הוא אדם שמצר לך. ואז זה יוצא שהרמב״ם סובר כמעט כמו הרמב״ם, אבל ודאי לא כותב את זה מפורשות. אנחנו לא רואים את זה ברמב״ם בשום מקום. זה מאוד מעניין. מה זה לא שום מצר? איזה, כאילו, מה הדין הזה של מצר? אנחנו לא רואים שהרמב״ם כותב מה שהרמב״ם כותב.
מציע את הכוונה שאני נותן לו, מאפשר לו לחיות. מאפשר לו לחיות בצורה עצמאית, כן? ודאי שאם עושה איתי מלחמה, לעשות איתו מלחמה, כמו שאמר בתחילת הדברים משה לוי, כן? לדבר שלום ושטחים, זה כמו לדבר על, לא יודע מה, על התאורה, כן? אין בזה שום קשר עם המציאות, אין שום אפשרות, כן? עם כל זה יש כמה שלום שנעשו, שחשבו שלא יהיה שלום עם מצרים, ויש שלום עם מצרים, ויש פה כל מיני דברים מאוד מעניינים שקורים במציאות. עכשיו, זה היה, מה אני רציתי להגיד לכם, שלפי הרמב"ן ברור שיש לנו פה עניין של אפשל, אני חושב שאנחנו לא רואים את זה בצורה מודגשת בתלמוד, במדרשים, באגדות, אחרי הסיפור שבני ישראל לא עשו מה שהם צריכים לעשות בזמן כיבוש הארץ. וזה מעלה מחשבה. מה, לא מוזכר כלום בגמרא הזה? לא. לא דורשים את זה לגנאי, לא כלום? לא. אבל זה לא יותר נכון ללמוד מתוך מה שכן כתוב מאשר מה שלא כתוב? כתוב לנו בפירוש לאורי, כתוב לנו בפירוש את הרמב"ן. אז למה אנחנו צריכים מתוך מה שלא אמרו? לא, לא, אני לא בא להגיד שהרמב"ן לא צודק. אני רק בא להגיד שאני לא בא לפסוק, אני רוצה להבין, כן? אני רוצה להבין את מה הם הנקודות שאנחנו צריכים לדאוג עליהן. עכשיו נבוא לתשובה של הרב עובדיה יוסף. אני חושב שהרב עובדיה יוסף הוא אדם גדול, כן? ואף על פי שאבא חלק עליו בהר בצורה מאוד חריפה, אבל בצורה דרך ארץ, לא כמו שחולקים היום, כן? חס ושלום, כן? אנחנו נבין, אני רוצה להסביר את הרב עובדיה. אז כבר עשיתי הקדמה להסביר אותו, כן? שאנחנו לא רואים הדגשה בהיסטוריית ישראל על הנקודה הזאת, חוץ בזמן הכיבוש הראשון, שלא נעשה כמו שצריך. וגם שמה, בעיקר הדגש הוא על זה שעשינו הסכמים איתם, שאנחנו לא שברנו את המזבחות שלהם, ואתם לא תחרותו ברית להושב הארץ הזאת, לא חונתי תוצום, לא שמעתם בכל אימא אתם עשיתם. לא כל כך אומר, אבל לא דאגתם לכל הארץ. עיקר הדגש, זה כלול בתוכו, אבל זה לא עיקר הדגש. לא כבשתם את כל הארץ. אתם רואים ביהושע, לא כבשו את המקום הזה, לא כבשו את המקום הזה, לא כבשו את המקום הזה. ככה בספר יהושע, מלא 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 מקומות שלא כבשו. עכשיו, הוא לא... מה הייתה יכולת? בטח שהייתה יכולת. למה הוא צועק עליהם, למה לא עשיתם? בזמן יהושע לא הייתה יכולת? בטח שהייתה יכולת. למה כתבו את זה בכלל בתנ"ך, שהם לא כבשו? אם לא אכפת לנו, לא כבשו. לא, בטח אכפת לנו. אני אומר, אכפת לנו. בזמן הכיבוש היה אכפת לנו מאוד. אתה לא רואה שממשיכים עם הקו הזה בהמשך התולדות ישראל. למה שיהיה יותר? אני באמת לא יודע, אנחנו צריכים לחשוב על זה, כן? הרב, זה דבר חטיבי, לא? שאנשים יצאו לכבוש. יש איזה, האדם רוצה להשתלט על כמה שיותר מרחב. נכון. אחד להיות המיני שלהם. כולנו יודעים לא יודע מי אמר את זה, אבל האדם הוא זאב לאדם, בטבע. אנחנו זאבים. רוצים להשתלט, רוצים להרוג, כן? זה מעניין. אפילו יש פה פעם, היה לי קשה, פסוק בשופטים, שמספחים על שבט דן, שלוקחים איזשהו עיירה, והתנך מדגיש שהם היו אנשים נורא נחמדים, תראו. והיה, זה בעמוד השני. לא, שופטים, אני מטה. והם הלקחו את אשר עשה מיכה ואת הכהן שהיה לו, ויבואו על לאיש, על עם שוקט ובוטח, ויקו אותה לפי חרב, ואת העיר שרפו באש. ואין מציל אותה העיר, כי רחוק ההיא מצידון, ודבר עיניים עם אדם, היא בעמק אשר לבית רחוב, ויבנו את העיר וישבו בו. ויקחו שם העיר דן, בשם דן אביהם אשר יולה לישראל, ואולם לאיש עם העיר הראשונה. ויקראו להם בני דן את הפסל, ונתן בן גרשון בן מנשה, הוא ובניו היו כהנים לשבט הדני עד יום גלות הארץ. וישימו להם את פסל מיכה אשר עשה כל ימי היות בית אלוהים בשילו. אנחנו אומרים, תראו, הם ברכו, למה התורה מספרת? היה אנשים שקטים, לא היה להם מחלוקת עם אף אחד. מה, זה,
איך זה נראה לכם? דרוזים. מה? לא, זה נראה קצת, אני לא יודע ביקורת, כי באמת לא מצאתי ביקורת על זה. נשמע קצת ימי. אבל זה נקצת קצת ביקורת. הם לקחו אנשים שקטים ולא עשו כלום. זה הצדקה, הם היו עובדי עבודה זרה. ורוצים להגיד עבודה זרה. הם עצמם היו עובדי עבודה זרה. ותראו מה אומר מדרש מאוד יפה. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. כיום הזה לאיש יהודה. אמר רבי יהודה אמר אליי, עבודה זרה אמרה עם ישראל בים. שאנחנו עלינו ים, היה לנו עבודה זרה. שנאמר, ועבר בים צרה. ואין צרה אלא עבודה זרה. וכו'. והים נקרא לפניהם, אוי לך השם הצדקה. והרבי יהודה ברב סימן אמר, והם הלקחו את אשר עשה מיכה, זה צלמניה, זאת אומרת, זה צלם, ואת הכהן אשר היה לו, זו קומרה, זה סוג של קומר, ויבואו על האיש, עובדים עבודה זרה, עם הצלחת ביניהם, עובדים עבודה זרה ומצליחים, ולא עוד, אלו שנטלו ממנו ונקריבו לעבודה זרה, זה מה שהם עשו, לך השם הצדקה, כמה אתה השם טוב, ברכה. אפילו עם ישראל עושים עבודה זרה, אתה נתתם לחיות, אלא שלבסוף, כמו שכתוב בפסוק, עגל פיסה שרסה כל ימי, והם לבסוף הם עגלות הארץ, הם נשארו שם, אבל לבסוף הם גלו, כי באמת לא היה כיבוש אמיתי. כי למה היה לא כיבוש אמיתי? כי הכיבוש האמיתי זה להוריד את עבודה זרה, ולהשקיט דת האמת, נכון? זה הם לא עשו. לכאורה זה סתם רצח מה שהיה שם. כן? עכשיו נראה את הדברים של הרב עובדיה יוסף. זה מאמר מאוד ארוך. כן? יש פה סיכום. כי הבאתי בספר מאמרים ומכתבים את התשובה של הרב עובדיה, שאבא כתב הרב עובדיה יוסף. ואז המהדיר הוא כתב סיכום של התשובה. בסדר? יש דברים שלמדנו עליהם, אבל, ודיברו הרבה, דין פיקוח נפש דוחה את האיסור של לא תכונן. כתוב בתורה לא תכונן. לא תיתן להם חנייה בקרקע. לא לתת עצמאות לגוי בארץ ישראל. לא תכונן. כן? אז הוא קודם כל מדבר, אם לא תכונן, זה רק לעובד עבודה זרה, גם לישמעאלים, יש מעריכות דברים. כן? אומר, בין כה, פיקוח נפש דוחה כל התורה כולה. זה גם דוחה את האיסור הזה, אם ישנו. בסדר? כן? אחר כך יש עוד דברים אחרים, אין לסמוך על הנס, אין להתייחס לגזל של זכותם של ישראל אדמות אלו, כי מותר להציל נפשו בממון חברו. אמרו, אתה יודע מה עושים, עושים, מגרשים את היהודים בגוש קטיף. כשאתה עושה הסכם, אתה מגרש יהודים איזשהו מקומות. איך זה מותר? זה גזל? הוא אומר, לא, לא, לא. מותר להציל את עצמו וממן חברו. כן. שהצלה אמיתית, בטוחה, זה בטוחה. בוודאי. בסדר, אתה חוזר לפוליטיקה של רבי משה לוי. לא אמיתי. זה לא הולך, לא יהיה. נכון? אני מסכים איתך. לא שאני לא מסכים. כן? כן, אם מדבר על השבועה, דיברנו על זה, על זה, אין להיכנס סכנת נפשות, עבור השטחים הכבושים בניגוד לדעת העולם. הכיבוש שלנו במקומות האלו היה כיבוש קל, כי באמת לא כבשנו, כי לא יכולנו לעשות כמו שלנו שם. כן, וכולי, אלה הם הדברים. כן. קודם אמרנו שלאורך השס אין... נכון. כן, באמת זה לא נכון, באמת יש כתוב בגמר עבודה זרה, האיסור לא תכונן, אתה צודק, לא תיתן להם חניה בקרקע. מה שאין בשס זה ביקורת על זה שהם לא עשו את זה במשך הדורות, כן. על זה אין, לא מדברים על זה, מדברים על זה שעושים עבודה זרה, על זה שיש עוול במשפט, על זה שיש, שלא עושים דין יתום ואלמנה. על זה מדברים הנביאים,
הם מדברים הרבה על זה שיש עבודה זרה בישראל. על זה, על זה מדברים, אני אומר, ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, יש 12, על זה הם מדברים, כן? גם נתן הנביא, הוא בא לדוד המלך, הוא לא אומר, למה לא כבשת את כל הארץ? הוא אומר, למה לקחת את אוריה החיתי? זה ככה הוא אומר לו. זה פעוט, מה בזמן הזה שם, מה, היו הורגים בקלות אנשים, נכון? המלך היה עושה פחות או יותר מה שרוצה, כן? מה, הוא הרג אדם אחד, אישה אחת הוא לקח, עשו מזה סיפור. למה לא עשו סיפור על זה שלא כבש את כל הארץ? היה מלך גדול, היה מלך עצום, היה לקוח עצום. מעניין, כן? זה מעניין. אני שואל סימן שאלה, כן? עכשיו אני אתן את הסימן תשובה, כן? אז אני אומר לכם, אז קודם כל נביא לכם למה אבא שלי זצ"ל חולק עליו. אז הוא טיפל בכל הנקודות, ואנחנו נתקבל על הנקודה הראשונה, שהיא המרכזית, כן? המרכזית, למה אתה רוצה? אתה רוצה, בגלל שאתה רוצה לחיות בשקט, בשלווה ובביטרה. זה כל העניין, לא משהו אחר. מה שנקרא פיקוח נפש. שאר הדברים זה הכל זה תוספות, זה לא הדבר העיקרי. אז אמנם, אומר אבא, העברת ריבונותו של ארץ ישראל כולה או חלקה למלכות זרה, אין על זה לאו בתורה, ועל כן לא שייך נמי לדחות מפני פיקוח נפש. מסירת ארץ ישראל לעם ישראל דבר עקרוני מששת ימי בראשית. מתחילת הבריאה נועד הארץ זו שנתקדשה בקדושה יתרה לעם ישראל. בבית פסוק, זה לא הלכה אלא עובדה אלוקית. וכל הרוצה לשנות עובדה זו, כי הוא בא לעקור סדר מסדרי מעשה בראשית. נראה למשל, שבת. מי שבוא לעקור את השבת מיום השביעי ליום ראשון ליום אחר, הוא לא עובד בשום לא תעשה, אלא עוקר את התורה כולה. או מי שרוצה להשתמד חלילה, גם לא עובר על מצווה מיוחדת. לא כתוב בתורה לסול יהודי לעשות נוחי. אמנם מי שעושה את זה חלילה, הלא הסיר את הצלם אלוקים מעצמו וכיחש במעשה בראשית. וכמו כן הדבר בעניין ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא מתחילת הבריאה יחדל לעם ישראל. וכמה פעמים הבטיח ונשבע לאברהם, והקימותי את בריתי ביני ובינך ומזרעך אחריך לדורותם לברית עולם, לך לאלוקים זרעך אחריך. נתתי לך לאחריך את כל את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען, לאחוזת עולם והייתי להם לאלוקים. אין? מאוד משכנע. אין? זה לא... ואז אתה רואה פה שתי עולמות. עולם הלכתי, משפטי, כן? האיסור זה לא תכונן, פיקוח נפש דוחה לא תכונן, ומשהו שהוא פנימי, נשמתי. ארץ ישראל זה לא סחורה. אתה לא יכול לסחור בארץ ישראל. היא בכלל לא שלך, היא של הקדוש ברוך הוא. כן? אתה לא יכול לעשות, כאילו לשנות את התורה. כן? ואני רוצה להסביר לכם שאין מחלוקת. למה אין מחלוקת? בגלל, כמו שמשה אמר לפני כן, הם מדברים בשני דברים שונים. כן? אף על פי שאני לא בטוח שזו הייתה הכוונה של הרב עובדיה, אבל אני חושב שדברים על שני דברים. אני לא חושב שהרב עובדיה דיבר על ויתור לעולמים בארץ ישראל. אלא הסכמים, הם נמצאים שם, אנחנו נמצאים פה, אנחנו רוצים לחיות בשלום, אנחנו עושים הסכמים, לא לנצח, לא לנצח, יבוא המשיח, ישתנו הדברים, יבואו מלחמות, לא יכבדו את ההסכמים, ושוב נצטרך לעשות מלחמות, לקבל את מה שהגיע לנו. אנחנו עכשיו, המדינה היא צריכה לדאוג למה? לרווחת התושבים, שנוכל לחיות בשלווה ובביטחה ובביטחון. אז הנקודה מאוד חשובה שהוא כותב שם, ושאנחנו הפוסקים צריכים ללמוד ממנה מאוד מאוד, כשמדברים על יום כיפור וכל מיני דברים. כי היום אומרים הרבנים, ככה במכון פורה כתוב, כשאתה הולך לבית חולים, כתוב כדי לקבל היתר לאכול ביום כיפור, צריך לפנות למי?
זה מה שכתוב בשולחן ערוך. אבל מה כתוב בדברים? לרב, אתה צריך לישון רב, כן? לישון רב. ולא ראיתי שאישה בהיריון לא מרגישה טוב, וגם כיפור עצמו, היא צריכה לישון רב. מה היא צריכה לישון רב? אם אין רב, מה תעשה? כן? תמשיך לצום, תרוג את התינוק שלה, מה? לא נכון, לא צריך לישון רב. צריך לישון או את עצמך או רופא. זה הכל. אומר הרב עובדיה, אנחנו צריכים לשאול מומחי ביטחון. אני לא מבין בביטחון. לא מבין בביטחון, כן? אני לא מבין בביטחון. אני גם לא עושה את המלחמות. אני מבקש את מומחי ביטחון. מה יותר טוב? לעשות ככה, לעשות ככה? הם מומחים, כן? ואנחנו אומרים את ההלכה, ההלכה שאנחנו אומרים, שאנחנו צריכים לדאוג לביטחון האומה. עכשיו יש מחלוקות. האם באמת זה יביא שלום, זה יביא ביטחון, או להפך זה מסכן? טוב, זה לא מחלוקת הלכתית, זה כבר משהו אחר. אז למה הרב עובדיה מנסה פה להפוך את הדיון הזה להלכתי? לא, לכן, לא הוא אומר, הוא כותב. הוא לא אומר שצריך לעשות הסכם באוסלו. הוא אומר, אבל מותר להם לעשות. הראשי מדינה, אם הם רואים שזה מה שנצרך להביא שלום, להביא ביטחון, כן? להביא שלום וביטחון, שנוכל לחיות בשלווה וביטחון בארץ הזו, זה תעשו. כן? ועל מה מדבר אבא זצ"ל? הוא מדבר על העיקרון, לוותר לעולמים. תראו, אתנם עברת ריבונותה של ארץ ישראל כולה או חלקה למלכות זרה. אז באמת בהסכם באוסלו יש עברת ריבונות, אי אפשר לטשטש, אי אפשר לטשטש שיש, אני הולך רחוק מדי להגיד שאין מחלוקת, אבל כמו שמשה אמר לפני כן, מה אמר לפני כן משה? אתם יודעים למה הם לא עשו? כי לא יכלו לעשות, נכון? זה מה שאמרת, כן? אז יש טוענים היום, גם אנחנו לא יכולים לעשות. אז מי אומר שאנחנו יכול לעשות? אני שאול דוד בוצ'קו שלא לקח נשק בחיים שלו, אני אומר, זה קל מאוד, זה לא סיפור. להשתלט על רמאללה, יש שם 500 אלף פלסטינים כערבים. זה קטן עלינו, מה יש? קטן עלינו. 2 מיליון אנשים בעזה, להשתלט על המקום הזה, מה? זה קטן עלינו. ומה יש? נשים אותם בונייה, נשלח אותם לשוויץ, למה לא? כן? זה קל מאוד, זה קל מאוד לומר את זה. לעשות את זה, זה קשה מאוד. באמת היא שאוסלו הביא אחריה פיגועים נוראים, כ-1,000 אנשים נהרגו בהסכמים האלה. אבל האם יש מישהו היום במדינת ישראל, אולי בן גביר, אולי סמוטריץ', אולי, אפילו הם, הם לא מדברים על זה כל הזמן, אני לא שומע אותם. תצביעו בשבילנו, כי ברגע שאנחנו נהיה בשלטון, אנחנו כובשים חזרה את עזה. פייגלין. כובשים, מה? פייגלין, כן. אה, מוטלת הסכם. אז בגלל שעכשיו אי אפשר, אחרי שהחזירו. הדיבור הוא כולו על למה להחזיר להתחיל. אני רוצה להסביר לכם, ואני רוצה ללמד זכות על הרב עובדיה, כן. הרב עובדיה הבין שבמדינת ישראל לא יכלה יותר, לא הצליחו יותר להשתלט בצורה כזו שלמה על אוכלוסייה כל כך גדולה. ולכן שאני אומר, אתם יודעים, המציאות הייתה לפני אוסלו, שבאמת אנחנו בתחילת אחרי מלחצת את הימים, זה היה ממש סבבה. הרבים היו נורא נחמדים, היה יכול להסתובב בכל מקום, היו כמעט, ואתה יכול לקנות בכל מקום, והכל היה בסדר גמור. אבל לבסוף השתנו המציאות, מה לעשות? אנשים לא אוהבים, רוצים להיות חופשיים איפה שהם גרים. אין? וצריך להגיד את האמת, בזמן שהיינו בגוש קטיף, היה הרוג, המון הרוגים, אין בין החיילים, אין בין התושבים. 0.5% מתושבי גוש קטיף נהרגו בפיגועים שהיו בגוש קטיף. כי הייתה באמצע שם, זה היה,
זה היה רעיון של גולדה מאיר. זה היה לשים אצבעות באמצע, לחלק את העזה בשלושה חלקים. יש מי שהבין שאנחנו לא יכולים להמשיך ככה. למה לא יכולים להמשיך? מכמה סיבות. כי חלק מהעם לא רוצה. כן. מי שקר שם רצה. כן. לא, אבל זה גם תקציב, זה גם ביטחון, זה גם חיילים, היה צריך לשמור עליהם. היה חומות, אני הלכתי שם, היו חומות גדולות מאוד כדי להגיע, אתה נכנס, אחר כך אתה נכנס בכפר, וואי, איזה יופי, איזה גן, זה באמת היה גן עדן, הם הפכו את המקום הזה לגן עדן, באמת זה צער גדול שהדבר הזה נגמר. אבל אני רוצה להסביע, מאוד קשה, כי אני לא חושב שהאוזניים מסוגלות לשמוע, אבל אני רוצה להסביע שמה ששרון עשה בתאיה, היה לו אינטרסים כדי שלא ישפטו אותו, לא יודע מה, כל מיני הסברים נוספים. אני, עם כל זה, אני חושב שהאיש הלוחם הגדול הזה הבין שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא מצליחים. למה עזבנו את לבנון, זה גם ארץ ישראל. היו פה הפגנות של מאות אלפים, אמהות לא רוצות יותר שהילדים נמצאים בארץ זרה. זאת אומרת, כדי לשלוט על מקום צריך שני דברים, צריך כוח צבאי וצריך תודעה ואמונה. אז התודעה, אמונה, היא נמצאת אצל ילדי הגבעות, אצל מי שגר ביהודה ושומרון, אלה מי שגרו בגוש קטיף. הם היו מוכנים להקריב, הם היו מעדיפים להישאר, להקריב עוד נפשות כדי להישאר במקום הזה. אבל צריך פה להבין שזה, ולכן זה לא מדובר בוויתור, לא עשו שלום. ברחנו משם. מה זה היה? זה היה בריחה. דווקא אני חושב שזה יותר טוב מאוסלו. אוסלו היה איזושהי הסכמה, הכרה, וזה לא היה שום דבר. ברחנו, כמו שיצאנו מלבנון בשתי לילות. מה זה היה? בריחה. למה ברחנו? כי ראינו שאנחנו לא יכולים. למה לא יכולים? העם לא איתנו. למה הרוסים לא מצליחים כל כך בקלות לכבוש את אוקראינה? כי החיילים שם, הם לא יודעים בשביל מה הם לוחמים. האוקראינים יודעים בשביל מה הם לוחמים. לכן הם מצליחים יותר מהרוסים. יש להם מספר חיילים לא יאומן הרוסים. ונשקים, כל מה שיש, קשה להם מאוד לכבוש. למה? אחד הדברים בצורה טבעית, יש הקדוש ברוך הוא שמנהל את העולם. וזה צריך פה להבין מה שהבין הרב עובדיה יוסף. ותן אנשים שמחיים על המדינה לראות מה אפשר לעשות כדי שהחיים פה יהיו טובים יותר. יהיו פה טובים יותר. וזה ההבנה העמוקה של הרב עובדיה. הדברים של אבא שלי זצ"ל הם הדברים על העיקרון, כן? לא לוותר לנצח, כן? אבל לברוח זה משהו אחר, גם כשאתה בורח, אם אתה יכול לעשות הסכמים שאנחנו לא ניחלים זה בזה, בשביל 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, מה טוב ומה נעים, כן? אז אני לא חושב ש... הרב עובדיה יוסף היה בוגד חס ושלום, כמו שאמרו עליו בזמנו. אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שהוא עשה דבר גדול מאוד, שהוא מנע שיהיה קרע בין המדינה ועולם התורה. הוא לא רצה את הקרע הזה. הוא הבין שזה לא טוב. והוא ספג ביזיונות. כמו שעשו עם סילמן, עשו איתו, היו עושים הפגנות לפני הבית שלו. הבית שלו הייתה מול לישיבה שהיינו אז בירושלים. ועשו הפגנות, לאשתו היה מאוד מאוד קשה. אמר, מה רוצים האישה שלי, כן? היה חיים קשים, אתה לא יכול לצאת בלי שצועקים עליך. זה לא דרך לעשות. כן? זה מה שעושים היום, גם כן, כדי להפיל את הממשלה שהייתה,
זה הדרך ש, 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 שננקטה, אין, להשפיל אנשים עד כדי שכבר אין להם כוח, כן. זה מה שעשו אז עם הרב עובדיה, אין, והרב עובדיה התעקש, אין, הוא חייב את, יש אומרים שזה דרי, זה לא נכון, זה הרב עובדיה עצמו, הוא כתב, אי אפשר להגיד אחרת, הוא כתב פסק, יש אומרים שהוא שינה דעתו, לא יודע מה, הוא לא כתב ששינה דעתו, כן. הדברים שלו כתובים, כתובים בספר תחומין, הם כתובים בזה של זה, כן. ואני חושב שהוא היה אדם גדול מאוד, הוא אומר שאנחנו צריכים לדעת שעדיין המשיח לא הגיע, ואז אנחנו צריכים לקדם את הגאולה, צריכים לקדם, איך אומרים, פסיעה פסיעה, פסיעה פסיעה, צריכים לחזק את היישובים, מה שאני חושב, זה לחזק את היישובים, לחזק את הבנייה, ויש דברים שעדיין לא יכולים לעשות אותה. אני אמרתי לכם כמה פעמים, מה עלינו לעשות? שלושה דברים. ילודה, בנייה ועלייה. מדינת ישראל, אין לנו פתרון מה עם הארבע מיליון ערבים שיש פה. אין לנו פתרון. אין לנו פתרון, זה רק פתרונות ביניים. מתחילים ביניים של מלחמות, של כוח ושל הסכמים ביניים, זה מה שיש, כן, מה ש... זה מה ש... לאור הזמן מה שצריך, שאנחנו נהיה פי שלוש. איך נהיה פי שלוש? אם כל אחד מכם יביא חמישה ילדים לעולם, שישה ילדים לעולם, וואי וואי וואי, ברוך השם, אין? אז אנחנו משמונה מיליון, אין? אנחנו תשעה מיליון, אנחנו נעבור ל... 45 מיליון, כן? לא, זה איש ואישה, זה עושה שלושה, עושה 24, כן? וככה, אם מגדילים את העלייה, אם מגדילים את הבנייה בכל מקום, ברגע שהמקום נבנה, כי סך הכל מה שקרה בגוש קטיף, זה אפשר, לא היו כל כך הרבה אנשים שגרו פה. בכל גוש קטיף היה פחות יהודים ממה שיש בכוכב יעקב. מה? כן. גם עשינו שלא, אתה יודע, כמו בקיבוצים, צריך להתקבל, צריך להראות שאתה עדתי, שאת מכסה את הראש, וככה, כן, היה, יש, ברוב המקומות היישובים יש ועדות קבלה, כן, צריך לסגור את הוועדות קבלה, רוצים, שכולנו נהיה דתיים, אז כל הילדים שלנו יהיו דתיים. האם זה מה שקורה? לא, לא מה שקורה. יש דתל"שים בכוכב יעקב, בבית אל, בכל מקום, בכל מקום. אפילו המחרים הכי דוסים יש. לא עוזר. הייתי בקיבוץ בשבת חתן של הבן שלי, בארות יצחק. קיבוץ קטן. שם יש רק דתיים. גם ממשיכים, ילדים ממשיכים, אם הם לא דתיים, צריכים לעזוב את הקיבוץ. מהמשפחות, זהו. אפשר לבנות ככה את הארץ. צריכים בתים גדולים בכל מקום, וצריכים להביא גרי צדק ולהביא יהודים, לעשות הכל הכל כדי למלא את הארץ הזאת ביהודים. לאט לאט, לאט לאט יתקיים מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אבל כנראה שזה לא מיידי. שאמר, לא עשינו את זה מיד, אכלנו אותה עד היום. אין? אכלנו אותה עד היום. וזה מה שגם אמר הרב עובדיה אומר את זה. אתה יודע מה, אנחנו אין סומרי הנס בדורנו בו הפרוס מרובה לעומד. אין? אז זאת אומרת, אתה צריך לפעול בצורה שהיא אנושית. אז ודאי שמי שלא מאמין פסד בניסים לא יכול לקיים את המדינה הזאת. אבל צריך, איך אומרים, לשחק בין האמונה בנס, נצחיות של ישראל, נצחיות של חזרנו לארץ, ואת הזמן שצריך כדי שזה ייעשה. הוא כותב גם רק בסוף של שלושת השבועות, לא לעלות בחומה. כן, אני לא, דיברנו על זה כבר, אני באמת חושב שזה לא, זה לא לעניין הדבר הזה. כן. אני, העיקר, הוא רק, הוא מביא את זה,
אתה יודע, כמו שהרב עובדיה יוסף מביא. עוד סניף. עוד סניף, עוד סניף, עוד סניף. העיקר זה הדבר הראשון. זה פיקוח נפש. צריך להציל את עם ישראל. זה כל החיים של הרב עובדיה יוסף. זה כל המציאות שלו. זה איך שהוא מתיר ממזרים. זה איך שהוא מתיר עגונות. זה כל המציאות של הרב עובדיה, של אהבה גדולה לעם ישראל. כן? אז אחר כך אתה מבין, יש אמרו ככה, יש אמרים ככה, יש עוד ספרה כזאת, עוד ספרה כזאת, כן? אבל האמת היא, הוא שאתה צריך, ראשי המדינה צריכים לדאוג לרווחה, לשלום ולביטחון. מה שצריך לעשות, אתה צריך להגדיל את הצבא, תגדילו את הצבא. צריך פה לוותר, כי פה אנחנו לא יכולים לוותר, כן? זה השקפת עולם. זה השקפת עולם של הרב עובדיה יוסף. לא היה מנהיג רב שאהב את עם ישראל כמו הרב עובדיה יוסף. אתה רואה בפסיקה שלו המקילה כל כך. הוא הפך את עולם הפסיקה. הפך עולם הפסיקה. התיר מה שאף אחד לא התיר, כן? והתיר מה שאף אחד לא התיר. כן? כי הוא אהב את עם ישראל. אהב את עם ישראל, רצה שנחיה בצורה אפשרית, כן? הרב, אני זוכר שיש רשב"ם שאומר אחרי שאברהם... כן, בטח, על רשב"ם אני מכיר אותו בעל פה, כן? ואז הוא אומר לו, בוא תקוע את הבן שלך. נכון, ככה אומר הרשב"ם. זה מדרש, זה מדרש, כן. כן, הוא אמר, אתה חושב שזה שלך, שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? הרב, זה לא אתה עושה מה שאתה רוצה. יגיד הרב עובדיה, קודם כל אגדה, אבל שנית, יגיד, לא שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לוותר, רוצים לשמור בשבילנו, אבל לא יכולים, כן? לא יכולים. במציאות שלנו היום לא יכולים. זה מה שחשב רבין, זה מה שחשב שרון, זה גם מה שחושב נתניהו, אם אתם סומכים עליו כדי לשמור את הכל, אז אתם טועים, כן? ומה הוא עשה עם הרמב"ן? הרב עובדיה. מה? מה הרב עובדיה עשה עם הרמב"ן? אז הוא קודם אומר שהרמב"ם חולק עליו. אין? הרמב"ם לא הביא את הרמב"ן. זה מאוד פשוט. אין? אין? וגם אומר, גם הרמב"ן, שאתה יכול. שאתה לא יכול. אתה לא יכול, מה? זה לא, הרמב"ן זה לא, זה... ברגע שאתה מכניס מסיר פיקוח נפש, אין? פיקוח נפש של כלל ישראל, אין? אז יש אנו, זה פיקוח נפש להחזיר, מה שאמר הרב, הרבי מלובביץ', ושכל הרבנים אחר כך חתמו על זה, בגלל איזה שוסיף מלכות שבת. צריך לצאת למלחמה בשבת, להגנה על הכפר. אבל זה לא טענה, הטענה היא המציאות, אם זה באמת עוזר או לא עוזר. מה? לא, בהלכות שבת כתוב שצריך לצאת למלחמה, אם גויים אפילו באים על עסקי קש וטבן לעיר ספר, להגן על עיר שהוא בגבול. אין? אז אמרו, אתה רואה שאנחנו, זה סכנה לתת להם להתקרב, זה סכנה. אין? זה סכנה, אם אתה לא עושה הסכמים, אתה עושה הסכמים, לא סכנה. סך הכל, ההסכם שעשה בגין עם מצרים, הרזיק מעמד, הרזיק מעמד. אנחנו נזוכר כמה צעקו על ההחזרה של הסיני, אבל זה החזיק מעמד, זה אויב אחד פחות. זה לא כזה פשוט. זה החזיק מעמד, אבל לא אנחנו מסתכלים עכשיו מה קורה, אבל אולי זה משפיע גם על המלחמה עם עזה, חצי האי סיני והדברים האלה, כאילו... יכול להיות, מה? אני לא אומר, אני... רוב אני... הערכות הנשק באות מסיני. לרבי, רבינו, אני לא יכול להתווכח על העניין הביטחוני, כי אני לא יודע, כן? אני לא איש ביטחון, אני לא מבין בזה, כן? אני לא מבין בביטחון, לא מבין. זה מה שהרב עובדיה אומר, אני לא מבין בביטחון. נותן למי שעוסק בביטחון... אז מה, כל מה שמערכת הביטחון, תגיד, אנחנו נעשה? פחות או יותר, כן. פחות או יותר, כן, כן. והשאם אולי גם הרבה פעמים אג'נדה. מה? הם הרבה פעמים... יפה, לכן, באים אג'נדה, כי הם לא מאמינים בארץ ישראל, יכול להיות. אחרי, אני לא אומר לכם, אני גם רוצה לסתור את דברי אבא זצ"ל, כן? שהוא נלחם כל חייו על העניין הזה של שלמות הארץ, וכתב כל כך הרבה מאמרים על זה.
אני לא רוצה לסתור את הדבריו. אני רוצה להסביר שיש שתי הסתכלות. יש הסתכלות של העיקרון, שאתה מוותר לנצח, ושאתה עושה מה שאתה יכול לעשות. אין? ואני אומר שהרב עובדיה הסתכל בהסתכלות העכשווית. מה אני יכול לעשות לביטחונם של ישראל שנמצאים בארץ הזו? שלמעט שפיכות דמים, מה אפשר לעשות, כן? מה אפשר לעשות? והרב השני ראה את הצד המטאפיזי, כן? שאתה מוותר על משהו שהוא לא שלך, שהוא של אלוקים. הוא ראה בצורה, הוא ראה, וזה הוא צודק, אי אפשר לוותר, לעשות עתימה. אבל בינתיים, במציאות, מה שאני אומר זה, במציאות שאתה נקלע, שהיא בנויה ממציאות צבאית, ממציאות מוסרית של העם, מה העם מוכן לעשות, מה הוא לא מוכן לעשות. כן? אנחנו נמצאים במדינה שחצי העם לא הולך לצבא. יש חלק מאנשי העיר שהם משפחות קטנות, הם כבר לא רוצים להילחם, שהילדים שלכם יילחמו. אז הם ג'ובניקים, או הם הולכים לרופא, והם יורדים. יש לך חלק גדול מהחרדים שלא נלחמים. אז זה מאוד קל להגיד, אדם מה? צריכים. אז באמת אתם יכולים להגיד את הדברים, כי אתם נלחמים, אתם מוכנים, וזה יפה, זה חשוב שהקולות האלה יישמעו. כן? כי זה קולות של נאמנות לארץ ישראל. היא קול חשוב, היא קול שצריך להיאמר. כי הקול של הרב עובדיה זה קול של ייאוש, והקול שלכם זה קול של תקווה, של אמונה, ואמונה צריכה לגבור על הייאוש. אבל לפעמים, מי שנמצא בראש הפירמידה, הוא רואה מה הוא יכול לעשות במציאות הניתנת. אומנות הפשרה, אבל. מה? אומנות הפשרה. אומנות הפשרה, בדיוק. אבל השאלה היא מה אנחנו מכניסים את התורה לתוך הפשרות האלה. כן, לא, אנחנו לא אומרים. לפי התורה אסור לוותר. כן? אבל כשאתה לא יכול, מה אתה עושה? כן? כשאתה לא יכול, אתה לא יכול. כל עולם ההלכה הוא בנוי מפשרות. כל הלכה היא פשרה. כל הלכה היא פשרה בין ערכים, בין צרכים שונים, בין פיקוח נפש לקדושת השבת, בין החשיבות לשרת בצבא והחשיבות ללמוד תורה. כל המציאות היא מציאות שאתה צריך לפשר בין אמיתות שכולם אמת. צריך לדאוג לעם ישראל, לרווחת עם ישראל, כן. צריך לדאוג לארץ ישראל, כן. כשזה מתנגש, מה אתה עושה? מסובך, כן? זה מסובך, כן? אני לא אומר מה צריך לעשות, אני לא פוסק בדבר הזה. למה? כי אני קודם כל לא לחמתי. לא יכול להגיד, אנשים תלחמו. אבל שלחת את הילדים שלך, זה אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר. אני ודאי שולח את המילים שלי והילדים שלי, כי אני מאמין שאנחנו צריכים להגן על עם ישראל בארץ ישראל. האם הייתי רוצה עכשיו שנשלח את הילדים שלי והנכדים שלי לכבוש את רמאללה? שאנחנו לא יודעים מה נעשה עם התושבים האלה? מה עושים? אחרי שנלחמים ושכובשים ומסתובבים בכבישים עם טנקים וכולם שמים דגל לבן כי מפחדים מאיתנו שלא נהרוג את כולם. מה עושים? הורגים את כולם? עושים שואה? מה עושים? בסדר, אבל שיחטפו לך שתי חיילים והם יהיו בתוך רמאללה, על אתך ועל חמאס, אתה תצטרך לכבוש את המקום. יכול להיות שזה, אני מסכים איתך שיש דברים שאנחנו כן חייבים לעשות, אבל אני לא יכול להגיד אותם כי אני לא עושה אותם. אני באמת חושב שלהשאיר אנשים אני לא רוצה לדבר על זה, כי אני לא רוצה לעשות ביקורת על המדינה, כשאני בעצמי לא עושה כלום, כן? אבל זה אני לא, אני יכול לחשוב בלילה מה שאני רוצה, אבל לא יכול להגיד, כן? אני לא יכול להגיד.
לא יכול להגיד. אבל זה מה שרציתי להסביר לכם, שהדברים מורכבים. שהרב עובדיה יוסף לא היה בוגד. הרב עובדיה יוסף היה אדם אוהב את עמו, ורצה, והאמין, אם הוא צדק או לא צדק, במיידית היה נראה שלא צדק, ובסוף אף אחד לא מבטל לגמרי את הסכמי אוסלו. אף אחד לא חוזר לשליטה מלאה ביוש. כן? אף אחד, כן? ואולי אתה אמרת לי מישהו שהוא בעד לכבוש את עזה. כן? פייגלין. כן, אבל מה זאת אומרת? אתה אחראי על הבתי ספר ועל הבתי חולים. כן. ימותו. זה כל כך קל להגיד את זה. זה כל כך קל להגיד את זה. אתה אחראי בסוף על 4 מיליון אנשים. תתן להם שלא יהיה להם בתי חולים, שלא יהיה להם בתי ספר, שלא יהיה להם קופות חולים, שלא יהיה להם חשמל, שלא יהיה להם כלום, ומה? זהו. אם אפשר לשאול מה הוא חושב, עכשיו משהו שיותר אקטואלי, על מקומות שכן אנחנו יכולים, שאין בהם אף אחד, וחבל שהם נשארים שומרים. בוודאי אני חושב שצריך לבנות את הארץ, זה ברור לי. אז המבצע עכשיו שנחלה הרב שמה? כן, בטח ששמעתי, יש לי נכדים. אני לא יודע, אני ודאי ההתעוררות הזאת היא טובה, כן. הם יודעים והם יודעים, באמת אני חושב נחלה, הם יודעים לעצור. זאת אומרת, הם לא הגיעו למנוע ככל האפשר. כן, החוכמה של זה, שאתם יודעים מאוד מעט, מקווים ששוב הימין יהיה בשלטון. הוא היה בשלטון 12 שנה, הוא לא פתח, הוא לא ייסד יישוב אחד, כן? אז עכשיו, הם באופוזיציה, ומחר יהיו בשלטון. הם אומרים, נחלה, כל הכבוד, כל הכבוד, כל אחד מדבר יותר מאחרים. אז זה ככה, אולי בזכות זה, שיגיעו לשלטון, יעשו משהו. ואני חושב שזה החשבון שלהם. אני חושב שיש בזה חוכמה בזה, כן? בדיוק בתקופה הזאת, שלפני בחירות, ואז הם מדברים גבוה גבוה לליכודניקים, אין? אבל 12 שנה הם היו בשלטון. לא, לא, לא בנו אישור. אי אפשר להגיד שלא עשו כלום, עשו, ההתיישבות התרחבה. ולא, אתה יודע, זה, אני גם לא רוצה לבקר, כי אני לא הייתי במקום נתניהו, שגם הוא לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. כן? גם הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. למה? הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, וגם יבוא בן גביר להיות ראש ממשלה, הוא לא יוכל לעשות כל מה שהוא רוצה. כן? ובסוף יש... אבל זה טוב שיש אנשים כאלה, כי כמו שיש שמאלנים שדוחפים בצד אחד, צריך ימנים שידחפו בצד אחר. כן? כל אחד עושה את העבודה שלו, ומי ששמע למעלה, ובסוף צריך לקבל החלטות בין אלה לבין אלה. נורא מוכן. לא. זהו.